טוב, ערב טוב. פרשת uh, שלח עוסקת בסופה, בסוף הפרשה במצוות הציצית, ולכן בחרתי לדבר השבוע על uh, נושא התכלת בציצית. אני אקדים ואומר כמה דברים, כדי שלא תבינו דברים אחרים ממשמעות התאה, השיעור. Uh, רוב גדולי ישראל היום עדיין לא לובשים תכלת בציצית, ואנחנו ננסה להבין גם למה. זה לא אומר שאחרי שתלמדו את הנושא, ואני מבקש, מי שבאמת רוצה להסיק מסקנות בתוך השיעור, הוא צריך ללמוד את הנושא. אני יכול לשלוח לו מאמרים ונושאים, נכתבו על זה ספרים שלמים, ובטח מאמרים מאוד חשובים שנכתבו על הנושא הזה, ואפשר וצריך, אני חושב, שכל אחד ואחד מבני הישיבה, יעסוק בשאלה. כמו שאתם יודעים ורואים גם, השאלה היא לא אצלי, אני כן לובש תכלת, אתם יודעים שאני לובש תכלת, בציצית, אנחנו גם נראה איזה תכלת, אם מישהו לא כן לובש תכלת, צריך לראות איזה תכלת צריך ללבוש, ואנחנו נראה בזה שלוש שיטות. כמובן, כשמישהו לובש תכלת, צריך גם ללמוד את שיטות הקשירה השונות, אף על פי שזה לא כל כך מעכב, אבל זה גם כן חלק מהחידוש של המצווה, זה לא אותה קשירה כמו שיש בחוטי הלבן. Uh, אומר עוד דבר, חלק גדול מה... מגדולי ישראל, וגם מהרבנים, שאתם תשאלו, רבנים שלכם, שתשאלו אותם האם צריך ללבוש תכלת, או יותר נכון, אפשר לשאול שאלה יותר ככה, חדה, למה הרב לא לובש תכלת, אז uh, הוא יגיד לכם, כיוון שלא מצאנו גדולי ישראל שבדור הקודם שלבשו תכלת. אז זה לא טענה. ולמה זה לא טענה? כי נושא התכלת נמצא במחקר קבוע ותמידי של אנשים שרצו לגלות באמת מהו התכלת, והמחקר הזה הוא משתכלל מדור לדור, משנה לשנה, ודברים, נתונים שאנחנו יודעים היום, לא היו ידועים לגדולי ישראל לפני 60 שנה, ואפילו לא לפני 40 שנה. ולכן... אם אני בא ואומר, אני לא לובש תכלת, זאת אומרת, היום מי זה אני? רב גדול וחשוב, ראש ישיבה, כל אחד אומר, אני לא לובש תכלת בגלל שלא ראיתי את מורי ורבי, שהיה גם כן רב גדול שלובש תכלת, זה לא ראיה, מה שמורו ורבו יכול להיות שדברים השתנו. כלומר, הדברים, המחקרים השתנו. ואומר עוד דבר אחרון כהקדמה, ופה זו שאלה מאוד מאוד קשה. אדם, נגיד, אני לובש תכלת, ונגיד שהתכלת שאני לובש הוא לא תכלת. נגיד שהוא לא תכלת. האם אני פגמתי במצווה? האם אני עכשיו לא מקיים מצווה בגלל שצמדתי שני חוטים או ארבעה חוטים בצבע תכלת? התשובה היא חד משמעית לפי כל הפוסקים, לא. עכשיו, אם התשובה היא לא, אז פה השאלה היא חזקה. אז ממילא, כיוון שיש מחקרים שאומרים שזה התכלת, אז ממילא, ממה נפשך? כולם חייבים לשים תכלת, כי אם זה תכלת, הרי אנחנו מקיימים את המצווה מדאורייתא. ואם זה לא תכלת, לא פגמתי במצווה. אז זו שאלה חזקה, שגם עליה אני אנסה לתת תשובה. השיעור בחציו השני של השיעור יעסוק במחקר. אני אחשוף לכם מחקרים שונים, שלוש שיטות בזיהוי התכלת. נתמקד בזיהוי של השיטה ה... מה שהיום בעצם החוקרים סוברים שזה התכלת, ונסביר למה, מה הבעיות בשיטות השונות, האחרות, בשני השיטות האחרות שסוברים שמשהו אחר זה תכלת. אז טוב, קודם כל, אחד ה... אפשר לומר, הבעיה של התכלת, היא בגלל המשנה מסכת מנחות. שהמשנה בספרת המערכות אומרת התכלת אינו מעכבת הלבן והלבן אינו מעכבת את התכלת. בפשט הכוונה היא, תסתכלו ברש"י, התכלת אינה מעכבת את הלבן ואף אגב זה מצווה לתת תכלת, שתי חוטים בציצית כדי לפרש לכמאן, אפילו אחי אין זה מעכבת זה ויביד ארבעתם תכלת או ארבעתם לבן יצא. מעניין רש"י קודם כל אומר שאף על פי שכתוב בתורה ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, רש"י, שיטת רש"י, כמו שנראה אותה בעוד מקום אחר, שיטת רש"י זה לא פתיל אחד תכלת, אלא שני פתילי תכלת. זאת אומרת, שני פתילי תכלת מלאים, זאת אומרת שאם אני מקפל אותם, כי הרי ידוע, את הציצית מבקינים מארבע פתילים שמקפלים אותם, אז אם אני מתחיל, אם אני שם שתי פתילי תכלת, זאת אומרת ארבע חוטי תכלת. כמו שבעצם אני לובש את הציצית שלי, יש לי ארבע חוטי תכלת בכל ציצית, זאת אומרת שני חוטי תכלת מלאים. שזה יוצא לי ארבעה חוטי תכלת בכל ציצית. זה מה שרש"י אומר פה. והגמרא במנחות מביאה מחלוקת. למה מתניתין דלא כרבי? דתליה וראיתם אותו מלמד שמעכבים זה את זה דברי רבי. לפי רבי אי אפשר ללבוש לבן בלי תכלת. וחכמים אומרים אין מעכבים. אז זה מחלוקת בין רבי לבין חכמים. גם התוספות גם התוספות, הגמרא <אז> אחר <אז> כך דנה פה בשיטת רבי, מה זה מעכבים, מה זה לא מעכבים, לא נדון בזה. גם התוספות במסכת מנחות אומר ככה, התכלת אינו מעכבת הלבן, מצווה לתת בית חוטים תכלת ובית חוטים לבן בציצית. ומשמע לכאורה, דאין זה מעכבת זה, שאם הטיל שתי חוטים מן האחד, יצא. כי האנח דקטני תפילה של יד אינה מעכבת תפילה של ראש. אבל בקולטרס פרש, יעביד ארבעתם תכלת או ארבעתם לבן, יצא, וכן אנו נוהגים. כלומר, אומר התוספות, השיטה הראשונה בתוספות, התכלת אינו מעכבת על לבן, זאת אומרת שבמצוות הציצית יש שתי מצוות. יש מצוות לבן ויש מצוות תכלת. ואם אני בעצם לא לובש תכלת, אז אני יכול לקחת רק שתי חוטים לבן ולקפל אותם, זאת אומרת שיהיה לי ארבע חוטים. תכלת אינו מעכב את הלבן, או שאני לוקח רק שתי חוטי תכלת ולא חוטי לבן, זה לא מעכב את זה. כמו תפילה של יד איננה מעכבת תפילה של ראש. אדם שיש לו רק תפילה של יד, האם הוא יניח את התפילה של היד בלי התפילה של הראש? תשובה היא כן, זה שתי מצוות. אדם שיש לו רק שלושה מינים מארבעת המינים, הדסים, ערבות ולולה, ואין לו אתרוג, האם הוא יטול ארבעה מינים? לא. למה? כי ארבע מינים בלי מין אחד, זה לא המצווה בכלל. אבל תפילה של יד, בלי תפילה של ראש, זה כן מצווה. הפירוש הראשון בתוספות, תכלת ולא לבן, או לבן בלי תכלת, מקיימים את המצווה. אבל הוא אומר בסוף, הוא אומר את לא, העולם, מה שהוא אומר את פירוש הקונטרס, שבעצם, מה זה תכלת ולא מעכב את הלבן? שאם אדם עושה את כל ארבעת החוטים שהוא מקפל אותם, הוא עושה אותם לבן, או שהוא עושה אותם תכלת, זה לא מעכב והוא יוצא ידי חובה. וככה נוהגים, הוא אומר. וזה בעצם השיטה שרוב האנשים בעצם שלא לובשים תכלת, בגלל המשנה במסכת מנחות, שאומרת התכלת אינו מעכבת הלבן, והלבן לא מעכב את התכלת, זאת אומרת שגם בלי תכלת אני יכול לקיים את מצוות הציצית. אבל השאלה היא, אם אני יודע מה הוא התכלת, ובכל אופן אני לא שם את התכלת, פה זה כבר שאלה אחרת. פה שאלה, האם אני באמת ככה כן, מק... האם זה מותר לי? האם גם אז אני אומר שהתכלת אינו מעכבת על לבן? או יותר מזה, כמו ששאלתי בהתחלה. אם אני מסופק אם זה תכלת או לא תכלת, ואני אשים תכלת, מה הבעיה? אני אשים תכלת, חוץ מהבעיה הכספית, שזה עולה הרבה כסף, אבל אני אשים תכלת. אז באמת, מה, מה הבעיה? למה לא? זו שאלה שזועקת. למה לא לובשים כולם תכלת? ממה נפשך? גם אם נגיד שלא צודקים המחקרים, ומה שאנחנו לובשים היום כתכלת זה לא תכלת, עדיין יש לנו חובה ללבוש תכלת. מדין ספק. טוב, עוד תוספות במסכת ברכות. במסכת ברכות הגמרא אומרת, מהו הזמן של קריאת שמע, מי שיקריא בין תכלת ללבן, ואז הגמרא אומרת, מה זה בין תכלת ללבן? אולי בין פקת של חוטי צמר שצבוע בצבע תכלת, בין פקת של... בין ה... איפה שזה צבוע תכלת, איפה שצבוע לבן, הגמרא דוחה את זה. אלא צריך בין תכלת שבא ללבן שבא שאומרת בציצית, וגם פה התוספות אומר, תסתכלו, על כן יש לפרש בין תכלת שבא בציצית, שהיה קבוע בו תכלת, וגם שתי חוטי לבן, ועושים בו חוליה של תכלת, חוליה של לבן, הנה עוד פעם התוספות אומר, תכלת בציצית, שתי חוטי תכלת, שהם סך הכל ארבעה חוטים, בשמונה הפתילות שיש לנו, זה, שמונה פטילו, זה ארבע פתילות, שתי חוטים, ארבע פתילות. ככה אומר התוספות, וזו שנת רש"י. ותוספות. מי שלא מסכים עם זה, זה הרמב״ם. שיטת הרמב״ם, הרמב״ם אומר בהלכות הציד פרק א' הלכה ו', אומר הרמב״ם, ויהיה אחד משמונה החוטים, חוט תכלת והשבעה לבן. זאת אומרת שלפי הרמב״ם, בסך הכל כמה יש לי? יש לי חצי חוט צבוע תכלת. אם זה חצי חוט צבוע תכלת ואני מקפל אותו, אז בתוך השמונה חוטים, יש לי חוט אחד של תכלת. זו שיטת הרמב״ם. והרייבד חולק עליו. הרייבד אומר, ויהיה אחד משמונה חוטים חוט, חוט תכלת בשבע לבן. כתב הרייבד, אמר אברהם, טעותו זה אל השניים של תכלת והשישה לבנים. אומר הרייבד, לא, צריך שחוט אחד יהיה תכלת, ואם אני מקפל אותו, הוא הופך להיות שניים. של תכלת ושישה לבן. אז אם כך מצאנו שלוש שיטות, רש"י, רש"י ותוספות, רמב"ם ורייבד. השיטות האלו, גם יש להן גם שיטות שונות בצורת הקשירה, והיום על צורת הקשירה לא נדבר בכלל, כי השיטת הקשירה היא זה פחות בעייתי, קודם כל צריך להחליט שאנחנו בעצם לובשים תכלת או לא לובשים תכלת, אז קודם כל מה שאמרנו עד עכשיו בשיעור זה למה אנשים לא לובשים תכלת? בגלל שהתכלת איננה את הלבן, המשנה, המסכת המנחות. ובכלל דיברנו שאם לובשים תכלת, כמה תכלת צריך להשים בציצית. כן. איך אופי הרמב״ם זה רק חלקי תכלת? לא הבעיה. אתה לוקח את החוט, חצי צובע תכלת, ואז אתה מקפל אותו, ויש לך עליו, ויש לך רק אחד. טוב, מהו התכלת? זיהוי התכלת, הגמרא נותנת זיהוי של תכלת. הגמרא אומרת ככה, תנו רבנן, חילזון זהו, גופו דומה לים, החילזון של התכלת, גופו דומה לים, ובריאתו דומה לדג, ועולה אחד לשבעים שנה. ובדמו צובעים תכלת, לפיכך דמיו יקרים. אז אנחנו צריכים לדעת פה, אם אנחנו... נסתכל על הגמרא פה, יש לנו כמה הגדרות. קודם כל חילזון. מה זה חילזון? יודעים מה זה חילזון, נכון? כדי, אם הייתי אומר לכם חילזון, אז מה המילה המיידית שתעלה לכם? קונכייה. לכל חילזון יש לנו קונכייה. לדג אין קונכייה, נכון? אז אם אני אומר שזה חילזון, צריך שיהיה קונכייה. איך אנחנו יודעים שחילזון זה קונכייה? אז הגמרא, יש, יש במדרש רבה, מדרש רבה מדבר על הניסים שנעשו לעם ישראל במדבר ואחד מהניסים שנעשו לעם ישראל במדבר, שכתוב לא בלו שמלותיכם מעליכם. שהבגדים לא בלו. ואז שאלה, בסדר, נגיד שהבגדים לא בלו, אבל יש ילדים קטנים והם היו 40 שנה במדבר, הילדים גדלים, אז בן אדם בן 40 לא יכול ללבוש בגדים של ילד בן שנה. אז מה זה, אז מה קרה עם הבגדים? אז הנס היה שהבגדים גדלו עם עם ישראל. אז איך יכול להיות שהבגדים גדלו עם עם ישראל? אז אומרת הגמרא, כמו החילזון הזה, שגדל, מלבושו גדל עמו. הקונחייה גדלה יחד עם החילזון. אז אם ככה, אנחנו רואים שהחילזון יש לו מלבוש, שזה לא כמו דג, אלא יש לו מלבוש, זה הקונחייה, והיא גדלה יחד איתו. אז הסימן הראשון, שתכלת, זה באמת צריך להיות איזשהו חילזון. חילזון, אבל מצד שני כתוב, גופו דומה לים. זה מעניין מה הכוונה, אם זה כולחייה, מה זה גופו דומה לים, אולי בצבע קצת. בריאתו דומה נדאג. ועולה מן הים אחד משבעים שנה. בואו נמשיך הלאה בעמוד שתיים. הגמרא גם אה, מתארת לנו, את איך צובעים את התכלת, איך עושים, אז הגמרא בסכת מנחות מביאה, והרמב״ם, לא נקרא את הגמרא, הגמרא מופיעה פה בארמית, אבל הרמב״ם מפשט לנו את הדברים, איך צובעים, והדרך אגב, הצורה הזאת של הצביעה היא מאוד חשובה לזירוי התכלת הסופי. אז אומר הרמב״ם, כיצד צובעים תכלת שציתית, לוקחים צמר ושורים אותו בסיד. אחר כך מחפשים אותו עד שיהיה נקי, ומרתיחים אותו, ואוי וכיוצא בו, כדי איך שהצבעים עושים, כדי שיקלוט העין. כלומר, לוקחים את הצמר קודם כל, ומכינים אותו אחרי שמלבינים אותו, על ידי שמנקים אותו וכדומה, ואחר כך מביאים דם אכילזון, שהוא דם שדומה עינו לעין התכלת, ודמו שחור כדיו, ובים המלח הוא מצוי, לא להתבלבל, זה לא ים המלח שאנחנו מכירים, אלא הכוונה היא פה ים התיכון, שיש בו מלח. ונותנים את הדם ליורה, ונותנים עמו סממנים, כמו הקמוניה וכיוצא בהם, כדי איך שהצבעים עושים, או מרתיחים אותו, נותנים בו את הצמר, עד שנעשה כי אין רקיע, זוהי התכלת של ציצים. אז הרמב״ם מתאר פה, שכל מי שבאמת קורא את הרמב״ם, לא כל כך מבין עד הסוף מהו מכוונתו, אבל באמת אלה שמתעסקים עם התכלת, באמת רואים שמה שכתב הרמב״ם, זה בדיוק הדרך להפיק את התכלת. טוב, עד כאן, ראינו את הסימנים שמופיע, כשהגמרא מתארת לנו מה זה התכלת. אחד הסימנים זה שהוא עולה פעם בשבעים שנה. הגמרא, תסתכלו בגמרא מהאמוד הקודם, אחד הסימנים שהוא עולה פעם בשבעים שנה. אז האדמו"ר מרוז'ין, רבי חנוך, גרשון חנוך ליינר, האדמו"ר מרוז'ין, שהוא כתב קונטרס. שנקרא ספוני תמוני חול, לפני כ-150 שנה. הוא רצה לחדש את מצוות התכלת, והוא הבין שיש חשיבות גדולה למצוא מהו התכלת. הוא, הוא, הוא לא הראשון שהתעסק בזה, אבל הוא המפורסם עד היום כאחד שניסה לחדש את מצוות התכלת, ובאמת החסידים, חסידי רוג'ין, לובשים את התכלת של האדמו"ר שלו. של, של האדמו"ר שלהם, והוא כתב קונטרסים שלמים כדי לחדש למצוא את התכלת. אומר לכם עוד דבר, שיש כאלה שאמרו שאם התכלת נעלם, מאז חורבן הבית, התכלת נעלם, כי אין לנו צורך בשביל בגדי הכוהנים לתכלת, אז בעצם נעלם, עם ישראל הפסיקו ללבוש תכלת, אז אם אלה רואים מפה שהיעלמות התכלת היא משהו אלוקי. כלומר, הרי, הרי מה זה קשור לכאורה הציצית שלנו ל, ל, לחורבן? אלא עצם זה שהתכלת נעלם בזמן החורבן, עצם זה שהתכלת נעלם בזמן החורבן, מראה לנו שה, שהחידוש התכלת קשור לסילוק החורבן. זאת אומרת, יש פה איזה משהו רוחני, אלוקי, שגרם לכך, הרי... זה לא הגיוני, איך, איך פתאום עם ישראל הפסיקו ללבוש תכלת? הרי זה מצווה מהתורה. וזה לא קשור לבית המקדש בכלל. אז איך פתאום הפסיקו? אז יש דעה שאומרת, כן, עצם זה, ההיסטוריה מוכיחה שזה שלא לובשים תכלת היום, כי כבר מאות שנים, כבר מאות שנים לא לובשים תכלת, זאת אומרת, זה קשור לחורבן. יש דעה גם בארי שלא לובשים אתכם עד שימנהם את המקדש. מצד שני, אנחנו צריכים לעשות פעולות, אולי, לעורר את הזיקה שלנו לבית המקדש ולעורר את הגאולה. וחלק מהפעולות שאנחנו צריכים לעשות כדי לעורר את הגאולה זה למצוא את אותם דברים נסתרים שהיו פעם, לחדש אותם. אז השאלה היא, אם, אם אנחנו אומרים, לא, נחכה שיבוא משיח, או שאנחנו לא, נפעל, בוא נעשה פעולה, נבדוק, נעשה, כן. מה היחס של הרב ביחס לחיות של התכלת? זה כמו ראשי ודוקטור שאומרים שזה מצווה אבל זה לא מעכב, או מה לא, זה שזה מצווה ולא מעכב זה הרי המשנה אומרת, כולם מסכימים. אה, זה כאילו, כולם מסכימים שאין מה כאילו שאין... כולם מסכימים שאם אתה לובש היום ציצית לבנה, אתה מקיים את המצווה. השאלה היא האם מותר לך היום בציצית הלבנה שלך לא לשים תכלת. אם זה מותר לך, אבל בסדר, בוא נראה. אם אתה רוצה לקיים את המצווה בשלמותה, אז ברור שאתה צריך לשים את התכלת. אתה היום מקיים את המצווה, לא בשלמותה. טוב, אז בואו תראו, הוא אומר ככה, הוא, יש לו קונטרס ארוך, ולא הבאתי כמובן את כל הקונטרס, אבל נקודה אחת הבאתי פה, שהיא חשובה לנו, זו הנקודה שהוא מתייחס לגמרא, שהתכלת, החילזון הזה, הוא, הוא מגיע פעם ב-70 שנה. אז אומר, אומר הרב מובירוז'ין, אכן באמת מה שהבין במאמר הש"ס שעולה אחת ל-70 שנה, שאינו נמצא כלל. רק אז, באותה העת שעולה. ואחר כך, אינו נמצא עוד כלל. והוא דבר מתמיה, שהרי אמרינן במסכת שבת, מדלת הארץ השאיר נבוזרדן רב הטבחים לקורמים וליוגבים. קורמים, תנא רבי יוסף, אלו מלקטי אפרסמון מעין גדי ועד רמתה. יוגבים אלו ציידי חילזון מסולמות של צור ועד חיפה. הוא פירש רסי ז"ל, ליוגבים לשון יקבים שעוצרים ופוצעים את החילזון להוציא דמו. כדי המרן בפרק ל"ג, והניחם נבוזרדן ללבושי לבושי המלך. בגלות בבל נבוזרדן שהגלה את עם ישראל, השאיר פה כמה בעלי מקצוע. לא בגלל שהוא ריחם עליהם, אלא בגלל שהוא רצה את הפרנוסה. אחד מהאנשים, אחד מהבעלי מקצוע שהוא השאיר זה אותם אנשים שהיו יודעים להכין שמן מהאפרסמון שהיה בעין גדי ולגדל את האפרסמון בעין גדי שזה היה משהו ייחודי, שמן אפרסמון וגם את אותם יוגבים שרש"י מסביר שהם אותם אנשים שהם עושים את התכלת ועם התכלת הזו הוא רצה את זה בשביל לבושי המלך זה היה מאוד יקר עכשיו, אם זה עולה אחד ל-70 שנה אז מה הטעם שלו להשאיר אותם פה? הרי זה פעם ל-70 שנה, מה הטעם לא להשאיר אותם פה? אלא כנראה שאולי פעם ב-70 שנה זה עולה בכמות גדולה, אבל כל הזמן זה בנמצא. וכל הזמן הייתה תעשייה בארץ של ייצור תכלת, והתעשייה הזאת, נבוזרדן לא רצה שיפסיק. לכן הוא השאיר פה אנשים כדי שימשיכו את אותה, אות, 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 אותה תעשייה. אדרום רוזין הוא טען שיש איזושהי רכיכה, רכיכה זה משהו שהוא דומה מאוד לתמנון כזה, שיש לו בלוטה שהיא בלוטת דיו, לכן גם קוראים לזה דג הדיו, ומתי שהדג הזה מרגיש סכנה, הוא מתיז את הבלוטה הזאת, והבלוטה הזאת מפזרת חומר שהוא כמו דיו, וזה מבהיל את אותם טורפים של אותה הרכיכה, אותה זה. הרי הוא טען שזה בעצם התכלת. אז שו"ת ישועות מלכו מתייחס לסברה הזאת. הוא אומר ככה, ונעבור לדידן, הנה כבוד הרב אמר שלפי דעתו הדג הנקרא טינת פיש, דג הדיו הוא החילזון שבו היו צומעים. והנה זוהי רק סברה בעלמא. הן מצד הזמן, שזה הדג, נמצא בכל השנה, נמצאו הן במקום, הן מצד המקום, כי נמצא גם בימים אחרים. כלומר, הוא נמצא בכל מקום, בכל ים. ואגב הרב שיחיה, תראה את זאת שינה אלא סברה בעלמא. אמנם מה שכתב עוד לא יהיה אלא ספיקה, כיוון שאפשר שכאי מצוות תכלת נכון ומחויבים לעשות על כל פנים מצד הספק, אחר שזה אינו לא מזיק בזה. פה הוא, הוא מעלה פה את השאלה שאנחנו שאלנו. הישרות מלכו, אומר רגע, הארדמומי מרוזין אמר, בוא נגיד שאתם חולקים עליי בסברה והדג שאני אמרתי איננו מתאים לגמרי לכלל, למה שהגמרא כתבה. הכל בסדר, אז למה לא לשים את זה? מקסימום, שמתם סתם, צמדתם סתם את החוציצית שלכם בתכלת. אז הוא אומר ככה, אלא מאחר שאין לנו ידיעה ברורה שזה התכלת, ודעת גדולי ישראל שהעידנה נגנז ושאין אנו מחויבים בתכלת, אין לנו להניח הוודאי ולהחמיר מספק. ועם כל זה, איני אומר קבלו דעתי ולהכריח להסיר התכלת אחר שלא נפסל, גם אם אינו תכלת. כלומר, אני לא יכול להגיד להם, לחסידי רוז'ין, אתם עושים לא בסדר. בסדר, מי שרוצה לעשות את זה, שיעשה את זה. אבל השאלה היא האם הספק, כי הרי זה ספק, הוא מעלה פה סברה, האם הספק מחייב אותנו היום לשים את התכלת, את הספק הזה, אומר היושעות מלכו, לא. הספק של האדמו"ר מרוז'ין איננו מחייב אותנו לשים עדיין את התכלת. ובאמת התכלת הזה של האדמו"ר מרוז'ין, אותו רכיחה, כמו שאמרתי, דאג הדיו, רק החסידי רוז'ין וקצת חסידי ברסלב נוהגים אותו. אחת הבעיות שיש בתכלת הזה, שהוא... לא עמיד. הוא, מיש, אם, אם תעבירו את האצבע על התחותים בחזק, אז הצבע ירד. הוא צבע מאוד מאוד לא עמיד, ואחד הסיבור, הסימנים של צבע התכלת שהוא מאוד מאוד עמיד, ולכן זה אחת השאלות ששואלים. יותר מזה, הדג הזה, והרכיכה הזאת, דג הדיו, זה היה, היה דג ידוע כל הזמן. כלומר, אם היו מפיקים ממנו את התכלת, אז בעצם למה הפסיקו? כלומר, מה גרם לכך שיפסיקו? הרי זה נמצא כל הזמן, זאת אומרת, זה לא... יודעים כולם, היום כל מי שקצת מבין בבעלי חיים ימיים יודע בדיוק את הרכיכה הזאת, אפשר לתפוס אותה, להוציא את הבלוטה של הדיו, אז לכאורה, למה הפסיקו לצבוע תכלת? שאלה. תראו את הרב אליושי, הרב אליושי, בכובד תשובות, שאלו אותו את השאלה שאנחנו מקודם הצבנו, השאלה היא האם ראוי ונכון להטיל ציצית צבוע בצבע תכלת, אחרי שלדעת החוקרים בזמננו ברור להם שמצאו את החילזון שאמרה התורה, ואף היא נטיל ספק בדבר, מכל מקום, מקום לא גרע מקל האילן. קל האילן זה צבע שהוא דומה בדמיון מוחלט לתכלת. ומי שצובע את הציצית שלו בקהל האילן, כתוב שהוא רק רמאי, זאת אומרת, אבל זה לא פוסל את הציצית. ומאידך מרוויחים שמא באמת הוא החילזון האמיתי, ומקיימים מצווה ציצית ככל חוקתו ומשפטו, ככתוב חדרת משה. אז זו השאלה ששאלו את הרב אליושי, מה רע? אני שואל גם אתכם, אין לכם תכלת, מה רע? למה לא להניח תכלת? אז הוא אומר, סברה. הוא אומר, אכן, דבר זה כבר היה לעולמים, וכידוע שלפני יותר ממאה שנה סבר אחד מגדולי האדמו"רים שהוא מצא את החילזון והכריז קבל עם ועדה שאין לו ספק בדבר. והרעיש עולמות למה מתעלמים מקיום מצוות עשה מהתורה. אך גדולי ישראל בדורו לא הסכימו עמו. והנה כעבור ימים ושנים באו חוקרים וביטלו את דבריו מכל וכל. אלה הצביעו שהם שה על משהו אחר, שהוא החילזון. ושוב אחרי תקופה יותר מאוחרת, קמו אנשי מדע וטענו שכל מה שחזו עד כה הוא שם וטפל, ורק הם יודעים מה הוא חילזון. אז זאת אומרת, מחקרים, מחקר רודף מחקר, וכל מחקר שמגלה משהו חדש, דוחה את הקודם. אז הוא אומר, אין לנו פה שום ודאות. האמת שהרב אליושב לא עונה פה באמת על השאלה למה מספק לא להניח תכלת. רק הוא אומר, שהספק הוא כל כך גדול, והעובדה שכבר יש שלוש שיטות, מהו התכלת, וכל שיטה דוחה את השיטה הקודמת. אז הוא אומר, הספק הוא כל כך גדול, לכן הספק לא דוחה את ה... לא מחייב אותנו היום להניח תכלת. הוא מביא פה איזשהו וורט יפה מה... מה... הבית הלוי, סולובייצ'יק. הוא אומר, הנה טענת הבית הלוי נגד, נגד התכלת של הרבי מירוז'ין. שאם הדג היה במציאות, וגם הוצאת צבעו היה ידוע בכל זמן מהזמנים, מעת שנפסקה התכלת בישראל, ואם כל זה לא לבשו אבותינו, הוא עדיין כאילו, כאילו יש לנו בקבלה ומסורת באבותינו, כי זה הדג וצבעו איננו אוכל לזוד. הרי זה כולם יודעים את הרכיכה הזאת של האדמור מירוג'ין, כולם מכירים אותה. אז למה זה פסק? והוא מביא וורט. הרב בית הלוי אומר ככה, הוא כתוב... ונתנו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנפתי תכלת. המילה לדורותם היא לפני התכלת. ונתנו על ציצית הכנפ... כתוב ככה, עשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. זה, עשו להם ציצית לדורותם. ונתנו על ציצית הכנפתי תכלת, זה בדורות אחר, זה מתי שיש. כאילו ככה זה וורט, הוא מדייק, שהמילה לדורותם מופיעה לפני התכלת. שהמצוות הציצית היא לדורות, אבל התכלת היא לא לדורות, ככה הוא מדייק. רגע, תסתכלו רגע בעמוד שלוש, כן, נמשיך את הדברים של רבי לושי. והגאון לקרוא בספרו את ישועות מלכו כבר הוחזק אצל ישראל, זה יותר מאלף שנה שנגנז התכלת, ופשט לשון הספרי בפרשת הבחרות של הארי, מסכין לזה, שאין תכלת אלא בזמן בית המקדש. זה שאלה קשה מאוד באמת. למה הפסיקו לצבוע את חוטי העציצית בתכלת? מה הקשר בין חורבן הבית לבין שהאדם יהודי הפשוט לא צובע תכלת? אז מזה לומד הארי שהתכלת קשור לחורבן הבית. ככה אומר הרב אליושי. גם התשובות וההנהגות מביא פה את, המחלוק, את המחלוקת שיש פה בין, בין האדמו"ר מרוז'ין לבין הרב הרצוג. הרב הרצוג הציע את זה משהו אחר, ובסוף הוא כותב ככה, ואני קורא באמצע הדברים, בעמוד שלוש, באמצע הדברים של התשובות והנהגות, והנראה לעניות דעתי בזה שהחילזון לא נמסרו לנו כל הסימנים, ועיקרו במסורת שנשכח מאיתנו הרבה שנים, ובמקום שצריך מסורת ולא סגי בסימנים, אין צריך לחשוש לזה אפילו להחמיר. ועובדה היא, דבתוך מאה השנה היו, היו גימל גילויים שמצאו חיל כביכול. ומי יודע אם לא יתגלו עוד. וקבליה בידינו מהקדוש הארי, שתחיל דומה לרקיע, לרמוז שאנו מונהגים בהשגחתו הגלויה. בזמן המקדש, שזכינו ניסים ממש, אז התגלה לנו האפשרות לקיימה של המצווה. אבל עם החורבן ואילך, שנתמעט והולך גילוי השכינה, היכא הסתר פנים, אף התכלת נסתר. ומתי הוא יתגלה? מתי שיבוא המשיח צדקנו. הנה, הם מצאו איזה רמז בצד עצית, שעשו להם ציצית הקפה וגידל דורותם, היינו על עיקר מצד עצית אלה דורותם. ואחר כך כתוב, הדור הצדקה נאמר את דורותם, ובהתחילת לא נאמר לדורותם, רמז שלא יהיה בכל הדורות. כך שמעתי ששמר הרב הגאון הר, מבריסק, שגדולי ישראל בכל הדורות לא חיפשו תכלת. סבירה לי שלעשיר תכלת צריך מסורת, ואצלנו בטלה המסורת. לסוף הוא כותב, סוף דבר, אין אני יכול להמליץ להשתמש בתכלת לכל אותם שלא נהגו כן. ומוטב לו לזוז ממנהגנו, להמתין להתגלות כבוד השם וביד משך צדקנו. אני אגיד לכם את דעתי הקטן, יש בזה קצת, קצת הסתכלות גלותית. חזרנו לארץ ישראל, ואנחנו... בתהליך של גאולה, ובתהליך של גאולה, חלק מתהליך הגאולה זה להחזיר את הדברים שנשכחו מאיתנו בחורבן. השאלה היא, איך רואים את הגאולה? השיטה החרדית, הגאולה תבוא באוקוס פוקוס כזה, בבת אחת. אנחנו רואים את הגאולה קימה קימה, וחלק מהגאולה של קימה קימה, ארץ ישראל חוזרת, נותנת את פירותיה, קיבוץ גלויות, וגם חידוש התכלת. שזה חלק, אם אומרים אומר שהחלק שהתכלת הסתלקה, הסתלק מאיתנו הקיום של המצווה בזמן החורבן, אז הנה, חלק מהתהליך של, של החידוש של התקומה והבנייה, זה גם גילוי התכלת. כן, מישהו רוצה לשאול שאלה? עכשיו נראה את, הש... את השיטות השונות, תסתכלו, וזה עכשיו, מעד עד פה זה היה בעצם שיעור יותר הלכתי. עכשיו בעמוד 4, ועד סוף השיעור, קצת נעסוק, קצת, אני אומר עוד פעם, כי יש מחקרים רבים. אז באמת, האדמו מרוז'ין, הוא טוען שהתכלת זה הדיונון. והדיונון, כמו שאמרנו, זה השלפוחית, זה, זה כמו... זה בעל חיים כזה שיש לו איזשהו שלפוחית דיו כזאת, שהוא מתיז אל המים כדי להינצל מהכל מיני טורפים, וככה עד היום אפשר להפיק את התכלת, באמת הדיו הזה הוא דומה מאוד לתכלת, אבל הוא לא דומה לקל האילן. יודעים מה זה הקל האילן, הוא לא דומה לקל האילן, וגם הוא לא כל כך עמיד בצביעה שלו. השיטה שהרב הרצוג הביא, אף על פי שהוא השאיר אותה בספק, אבל הוא תמך בה, זה שיטה של חילזון. דרך אגב, הדיונון, אחת הנקודות הבעייתיות בו, שזה לא חילזון. זה רכיחה, דומה לדג, אבל זה לא חילזון. השיטה השנייה זה הסגולית. סגולית זה חילזון קטן, שהוא נמצא המון המון, לפעמים אפשר לראות משטחים שלמים של... החילזון הזה, ואפשר להסתכל על הים, פתאום רואים איזשהו צבע סגלגל בים, זה החילזון הזה שנמצא שם. יש לו בלוטה בצבע כחול סגלגול, ובעצם החילזון הזה כולם מכירים אותו, ובאמת יש כאלה שרצו לומר, אבל המינוס הגדול שלו, שהצבע שלו הוא באמת, באמת שונה מאוד מקל האילן. והוא באמת לא לגמרי, לא, לא לגמרי תכלת, הוא יותר סגלגל. והשיטה היום המקובלת של עמותת פתית תכלת וכדומה, זה השיטה של ה, מה שרואים פה, אגמון כהה קוצים. שזה חילזון שהוא מופיע, באמת, אם שמתם לב בגמרא, הגמרא אומרת שה... התכלת נמצא מצור עד חיפה. מצור עד חיפה, מה המיוחד שם במקומות האלו? שזה חוף סילאי. מי שהיה פעם בחוף דור, אני מניח שהייתם בחוף דור, או בנהריה, או באזור שם, קיסריה, בחופים שם, זה חופים שיש בהם סלעים. להבדיל מהחופים של אשקלון, אשדוד, ששם זה חוף שיש בו חול. החילזון הזה גדל באמת במקום, בים שיש בו סלעים. הוא מופיע באמת בים התיכון הרבה. ומה שמיוחד בו, עוד דבר מאוד מאוד מיוחד, שאתם יודעים שבעצם יש לנו שני צבעים שהפיקו מהחילזון הזה, תכלת וארגמן. הארגמן הוא צבע אדמדם. ובאמת בתהליך של עשיית התכלת מהחילזון הזה, מהדם של החילזון הזה, אז אפשר להפיק את שני הצבעים, גם את התכלת וגם את הארגמן, והכל תלוי בחשיפה של הדם לאוויר. אז אה עוד ראייה שמדובר פה באמת באותו חילזון, הפיקו מאותו מקום גם תכלת וגם ארגמן. תסתכלו בעמוד חמש. החילזון, תהיה תיאור קצר, החילזון חי ב... בחופי ים התיכון, הוא מתרכז בעיקר בצפון, משום ששם יש חופים סלעים. בארץ לא צדים אותו, כי הוא בעל חיים מוגן, אבל מביאים אותו מיוון וספרד, ושם הוא ניצוד בכמויות גדולות. יש בגופו של פוחית של נוזל שקוף. כאשר הנוזל נחשף לאוויר, צבעו משתנה, והצבע הסופי הוא סגול. אם חושפים אותו לשבש בשלב מסוים של התהליך, נוצר תהליך כימי שמשחרר את חלקיקי הברום ונותנים לו נטייה אדומה, ואז נשאר צבע כחול טהור. אתה מבין, יש פה מצב של אותו צבע, אותו דם, יכול להיות גם אדום וגם כחול. ובכך נפתר אחד הקשיים המרכזיים של הרב הרצוג כנגד זיהוי האגמון. הרב הרצוג דוכיח מן המקורות שצבע התכלת הוא כחול, ואילו הצבע המופק מן האגמון היה סגול ולא כחול. סגול זה אומר להדמימות. כמו של ארגמן. אך לפני כ-20 שנה נפטרה החידה, כאשר גילו את העובדה שבחשיפה לשמש הצבע הופך לכחול. הצבע הוא עמיד מאוד, זה אחת התכונות של התכלת, ולא כמו הצבע התחלת של התכלת של הרוז'ין. תהליך הצביעה יוצר תורכבות כימי של צבע עם צמר, ולא צביעה חיצונית על גבי הצבע, הבד. והצבע, הצבע הוא עמיד מאוד, ולעומת זאת התכלת של הרוז'ין זה... תכלת שנמצא על גבי הצמר ולא בתוך הצמר. אז קודם כל, כמובן, המקום שבו החילזון הזה גדל, זה מתאים מאוד למה שחז"ל אברור מצור ועד חיפה. ראיות מן ההיסטוריה, תראו, שבאים הרבה פעמים, שבאים לדון בהלכה שנשכחה, אז דנים, מביאים גם מקורות היסטוריים וגם מקורות ארכיאולוגיים. אז קודם כל בהיסטוריה באמת מופיע שהיו משתמשים בחילזון הזה לצביעה. יש עדויות ברורות בהיסטוריה שהשתמשו בחילזון הזה לצביעה בדם שלו. ארכיאולוגיה, מצאו המון המון מקומות שיש מיליוני קונכיות כאלו שהשתמשו בהם לצבע, כי רואים שפצעו את הקונכייה במקום מסוים, שזה בעצם מול ה... להוציא רק את הדם של החילזון. מצאו... תסתכלו, אני כותבתי את המקום, מצאו אה, מקומות שהיו אה, באזור צור, מצאו מקום שיש שם 100 מטר, ערימה הגדולה של אורכה 100 מטר, ורוכבה 25 מטר, וגובה 3 מטר, כולה מורכבת, מורכבת מקונכיות כאלו. אז רואים מפה שהייתה פה תעשייה שלמה של הפקת צבע מתוך הארגמון קוצי. אז ההיסטור... הארכיאולוגיה יכולה לבוא לנו, לתת לנו סניף לזיהוי. ההיסטוריה, מקורות היסטוריים, יכולה לתת לנו גם כן סניף לזיהוי. המציאות, הדמיון, מה שבסוף אנחנו מפיקים, זה ממש דומה מאוד לכל הסימנים שחז"ל נתנו לנו. ולאחד, לאחד, אחד, אחד הראיות זה הדמיון לקל האילן. שקל האילן, הגמרא אומרת קל האילן, הוא דומה לצוות אחרת, ואי אפשר להבחין ביניהם. מה זה קל האילן? זה, זה האינדיגו, שצמח, שמפיקים ממנו צבע כחול, וגם היום עדים להפיק ממנו צבע כחול, ושמשווים ממנו את הצבע הכחול של האינדיגו לתכלת, לתכלת שמופק מהגמון קרקוצים, קשה מאוד לזהות, אי אפשר לזהות בעין. לעומת זאת, שאתה מפיק מה, מהרוז'ין, מהקולחייה, מה, מה שהיה מדג הדיו או מהסוגולית, זה צבע שונה לגמרי. אז תסתכלו, אז בסוף סיכמתי ככה, סיכום הראיות, הבאנו ארבעה מסלולים נפרדים לזהוי התחילזון התכלת, סימנים מן הגמרא, ראיות היסטוריות, ראיות ארכיאולוגיות, והשוואה לקהל האילן. אז יש, יש בחלק מהמסלולים, והאכוחה היא חזקה יותר בחלק פחות, אך צירוף של כולם ביחד, ברור שהצבע התכלת הוא אותו צבע שמפיקים אותו מארגמון כקוצים. ולכן, אני חושב שהיום, אחרי כל המחקרים האלו, שאפשר, אתם יודעים, לבדחות קצת פה, קצת שם, אולי זה לא לגמרי, אבל ברור לנו שהיום הדבר הזה הוא מאוד, זה לא מחקר פשוט, זה מחקר, מחקרים, מחקרים מאוד יציבים, ולכן היום, אני אומר, להשים תכלת היום, אני חושב שאם לא מועיל, ברור שזה לא גורע, זה כבר אמרנו. וממילא, אלא אם כן אנחנו מתייחסים למה שהארי אמר, שבאמת עד שיבוא אל משיח צדקנו לא נלבש תכלת. אבל מעבר לזה אנחנו צריכים לחדש את המצווה כדי לעורר את ביאת משיח צדקנו להתעסק דווקא במצוות שנשכחו מאיתנו עקב החורבן, אז אני חושב שחשוב מאוד לחזור לזה. כן. למה אין חשש של בל תוסיף? לא, למה זה בל תוסיף? בל תוסיף זה שאתה משנה מגוף המצווה. אם אתה לא משנה מגוף דין, אתה לוקח חוט צמר ואתה צובע אותו. דרך אגב, אם אתה צבע אותו באדום, אם אתה לוקח, דרך אגב, אתה יודע שיש כאלה שאומרים, אתם תתגייסו לצה"ל ואתם תתגייסו ציצית חכי. יש כאלה שאומרים שבציצית חכי צריך שהחוטים יהיו גם כן חכי, שזה הנוי של הציצית. לכן לצבוע את החוטים בצבע אחר זה לא משנה. גם בצבע אדום וגם בצבע חכי, זה לא משנה, מותר. זה צמר. השאלה היא אם אנחנו קיימים פה מצווה מדאורייתא או לא. כן. בסוף כאילו, אנחנו, כאילו מי שאנחנו, כאילו יושבים, כמו שהרב אמרנו, רואים את הגאולה מגיעה לאט לאט ושאנחנו מביאים אותה, אז כאילו, רק זה שהארות לא עשו את זה, כאילו הסברה היחידה שלנו מכין את זה, כאילו מה זה, כאילו אתה יכול להרוויח לו כך טוב, ולא יודע, כאילו, אין משהו יותר חזק מזה? אני שומעתי ש... בסדר, הם גם אומרים על יוהרה, וגם אומרים שזה לא מספיק להתאבד, כאילו, בציבור. יוהרה, לא חושב שמישהו שרואה שחדש, וזה יוהרה. היום שזה, היום שזה כמו התפילים של הבן-טעם, שהיום הרבה אנשים כבר לובשים את זה, זאת אומרת כשנתתי מה תחילת נהיה בזה יוהרה. למה לא אומרים שיוהרה זה מי שמגדל פאות? אולי גם זה יגידו יוהרה? זה יותר יוהרה אולי? יש כל הזמן מתעסקים עם הפאות, אה, מי שלובש אולי כיפה גדולה נגיד שזה יוהרה. קשה מאוד להגיד את זה שזה יוהרה. ומה? לא יתקבל בציבור. .נו, שזה היה מצחיק להתקבל בציבור. הרעיון הציוני, דתי לאומי, גם כן לא יתקבל בציבור. אנחנו מנחילים אותו. טוב, עד כאן.